מנהלות בתי ספר, מנהלות קהילה, רכזי קהילה, מנהלות מתנסים ומנהלות אגף חינוך בעירייה רוצות להביא אליכם צחוק בריא מהבטן, עם מסרים וערכים חינוכיים שמגיעים עמוק עמוק מתוך הנשמה ומאירים אותה. בדיוק! מגוון ענק של הצגות לכל מועד בלוח השנה, לכל חג. סבלנות, סובלנות, חרם, כעס, ערבות הדדית, עזרה לזולת, אל תעשה לי פה סלט, בסדר? הצגות יחיד, הצגות שתי שחקנים, הצגות לשכבות הצעירות וגם לבוגרות, סיורי סליחות, הכנה לכיתה א', ואפילו מופע מוזיקלי עם שירים ומערכונים ליום העצמאות. מזה 8 שנים שאנחנו מציגים בגנים, בתי ספר, קהילות, מתנסים, בתי חב"ד, בכל רחבי ארץ ישראל. איפה לא היינו? אפילו הצגות למילואימניקים עשינו. את הזכות הזאת, אני מבקש שתעניקו לי. טוב, די עם הדרמה. פשוט תתקשרו ונתאם לכם את ההצגה המדויקת בשביל הצרכים שלכם. אז תתקשרו עכשיו, השאירו שם וטלפון, נחזור אליכם בהקדם. אהבתי את הנקד שלי. ביי.